אז צפינו באבטר כשף האוויר האחרון, גרסת הלייב אקשן של נטפליקס, וזו הייתה חוויה מסקרנת, מאוד מסקרנת. לאחר צפייה ב8 הפרקים בנטפליקס, אפשר לומר שיצאנו עם תחושת נוסטלגיה מעורבבת בפספוס וקצת בלבול. הפעם האחרונה שניסו ליצור רימייק לאבטר לא כל כך נגמרה בטוב, ולכן אפשר להבין שליצור עיבוד מחדש לסדרה שבעיני רבים היא מאסטרפיס היא הליכה מאוד מסוכנת בגשר לא יציב בכלל. נטפליקס החליטו לצעוד בגשר התלול הזה, ונראה שהם יצאו בחיים. האמנם? אז אבטר של נטפליקס היא לא רימייק רע, ובטח שלא סדרה רע, היא פשוט לא חפה מטעויות. ואם נהיה כנים איתכם, לאורך הצפייה בסדרה הרגשנו אני ורועי שאנחנו פשוט משווים אותה כל פעם למקור, מעשה שכביכול לא עוזר לסדרה בכלל, ולכן בביקורת הזו נתייחס אליה כאל סדרה עצמאית וננסה כמה שפחות להשוות למקור. פשוט תדמיינו שזוהי סדרת מעריצים, כמו קומיקס מעריצים שתמיד מסקרן לראות מה היה קורה אם. אז לפני שנתחיל, האם היא יותר טובה מהמקור? התשובה הפשוטה היא לא, אבל לא רצינו שהיא תתעלה על המקור. רצינו סדרה שתזכיר ותחשוף לנו צדדים נוספים באחד מהסיפורים טובים שסופרו על המסך, הסיפור של אבטר כשף האוויר האחרון. אבטר של נטפליקס התחיל מעולה. שני הפרקים הראשונים של הסדרה באמת היו טובים ברוב החלקים, והשאירו לנו רצון לתעמוד. הבנו שזה לא אותה עלילה שאנחנו מכירים, אבל עלילה שונה היא לא דבר רע, והיינו מוכנים לצאת לקראתה וללמוד עוד. אך ככל שהסדרה התקדמה, עם פרק 3 ו-4, הרגשנו שאנחנו רצים עם הסדרה. אין זמן להירגע, פשוט ליהנות עם הדמויות. יש חלקים טובים, אבל משהו קצת כבוי. הטון רק עלה והסדרה המשיכה לרוץ ולדלג על המון חלקים חשובים. היינו בטוחים שפחות או יותר יש לנו כבר ציון בראש, אבל אז הגיע פרק 5 ובעיקר 6, ושוב התקוות עלו, ואמרנו שיש סיכוי שהסדרה עוד תפתיע. סיימנו את שני הפרקים האחרונים וזה לא קרה. אבטר של נטפליקס היא לא תוצאה רע. על הסרט הגרוע של אבטר מ-2010 אפשר לומר את המילה כישלון, דבר שקשה לומר על הסדרה הזו, בעיקר בגלל הסיבה שיש גם הרבה מה לאהוב בה. עם זאת, חסר בה משהו. היא לא מעולה אבל גם לא גרועה, היא איפשהו מעל בינונית. נטפליקס רצו שהסדרה תהיה בטון יותר אפל, אבל מה שהם עשו זה פשוט גרמו לדמויות מסוימות להיות יותר אלימות. וכן, לפעמים זה עבד ממש טוב, אבל לפעמים הרגיש שהם שכחו אבטר זו סדרה מלאת צחוק וחיוביות גם כן. ככה גם עם השינוי של העלילה. בלייב אקשן קטרה מקבלת את המגלה של כשפות המים מסבסב במקום הפיראטים, ואנחנו נחשפים למומו בצורה אחרת. אלו שינויים שקיבלנו ועוד זרמנו איתם, אבל שינויים גדולים כמו איך עובד או נראה עולם הרוחות בפרק 5, לא לכלול את המפגש של אנג עם פסלי האבטרים, לא לדבר על השרשרת של קטרה ועל החשיבות הרגשית שלה, ולא להראות את האש הכחולה של אזולה. אלו דברים שפחות התחברנו אליהם. אלו הורדה של אלמנטים כל כך חשובים, וזה לא תרם לסדרה אלא הוריד את הסדרה. הזכרנו את המהירות של הסדרה, אבל נזכיר אותה שוב, כי בעקבות כך שהסדרה רצה, הספקנו להיות רק ב5 מקומות. מקדש האוויר, הקוטב הדרומי והצפוני, איקיושי והוא משהו. פחות ראינו באמת את העולם של אבטר, כי הפרקים היו רק במיקומים האלה, מה שגרם לנו לפספס אירועים משמעותיים ודמויות מרכזיות להמשך, כמו ג'ונג ג'ונג והרו. הפרק הראשון לדעתנו הוא כנראה בין הטובים בסדרה, פרק שחשף לנו דברים שלא ראינו בעבר, כמו התקפה על נוודי האוויר שהייתה תוספת מעולה. כשצפינו בסצנה, באמת הרגשנו את הכאב והעצבות שהסצנה הזו מביאה איתה, ואנחנו שמחים בבחירה לעשות אותה. עם זאת, דברים כמו זה שאנג פתאום מחליט לקחת את אפה לסיבוב קצר דווקא 5 דקות לפני התקפה, פחות קנה אותנו. או זה שבאזור שאנג נמצא עם אפה יש מבול והכל סוער, ואצל נוודי האוויר יש רוח קלילה ומזג האוויר אחר לגמרי. כאילו כמה כבר הוא התרחק. בפרק השני, הסדרה הראתה לנו צד שלא ראינו בעבר בסיפור של האיקיושי, כמו למה האי הרחיק את עצמו מהמלחמה, ולמה מטה האש לא התערבה להם בעניינים. זה נתן לנו הסברים והבנה עמוקה יותר על האיקיושי, ואת זה דווקא אהבנו. במשך הפרק אנחנו רואים שלסוקי אין יותר מדי יכולות חברתיות, כי היא מעולם לא פגשה אנשים שהם לא מהאי. זה עבד מעולה, וממש אהבנו את הסצנות עם סוקי בפרק. גם הדמות החדשה, אמא של סוקי, הרגישה מאוד טבעית, וזו הייתה בסך הכל תוספת טובה. פחות אהבנו את הסלידה שלה מאבטר קיושי, או את זה שלא ראינו את הלוחמות האחרות. הבטחנו שלא נשווה למקור, למרות שעשינו את זה, אבל היו כמה שינוי אופי שעברו חלק מהדמויות שפחות אהבנו. אחרי הכל זו סדרה שקיימת אך ורק בגלל המקור, ושינוי דמויות מהסדרה המקורית, ושינוי דברים חשובים מהעלילה, אלו קווים אדומים וטעות ענקית. להפוך את רוקו למין זקן בדרן כזה, ואת קיושי להודעת הכל רגזנית, אלו דברים שפחות התחברנו אליהם. עם המלך בומי, הרגיש שנטפליקס פשוט לא יודעת איך לעשות את הדמות שלו, ולכן זה הוציא ממש מגוחך. פחות אהבנו את זה שהפכו את כל האתגרים של בומי לבדיחה אחת בלי שום היגיון. נטפליקס גם החליטו להביא מספר דמויות מוקדם מהצפוי. ההופעה של אוזאי לא הייתה דבר רע, זה לא הפריע יותר מדי, ודווקא עזר גם לספר את סיפור העבר של צוקו. לעומת זאת, ההוספה של אזולה לעונה הראשונה הרגישה כאילו הם פשוט רצו שהיא תהיה שם, בלי יותר מדי תועלת. חוץ מהפרק האחרון, ששם היה את החלק קטן, אבל זה לא מצדיק את זה שחשפו אותה מוקדם יותר. אזולה כשפה אש בצבע הרגיל, וזה מאוד גרם לסלידה מהדמות, כי זה לא אזולה שאנחנו מכירים. כנראה הם רצו למשוך את זה לעונה השנייה, אבל אם כן, פשוט אל תראו אותה בעונה הראשונה. שלא נדבר בכלל על
על מיי וטיילי, שליטרלי לא תרמו בכלום, חוץ מללקק לאזונה בכל פעם שהיא אמרה מילה. היה נראה שהן פשוט עומדות שם, כדי שנוכל להגיד הנה מיי וטיילי, וזה רק אנחנו שרואים בבירור שזו פאה. זה כבר פגיעה בדמויות עצמם, ואל תגרמו לנו לחזור לדבר על הסדרה המקורית, וכמה שהשלישיית בנות שם פשוט כתובה מעולה. אבל לא כל הדמויות נוראיות. כמעט רוב הקטעים הטובים הם עם צוקו ודודירו, שבלי קשר לכך שהשחקנים שלהם עשו עבודה מעולה, יכלנו באמת להרגיש ולהתחבר אליהם. לצוקו היה את הכעס הזה, ובאמת הרגשנו חיבור אליו יותר מהדמויות האחרות. מערכת היחסים של צוקו ודודירו הייתה מעולה, ואהבנו מה שהם עשו איתה. בניגוד למערכת היחסים של צוות אבטאר, שהרגשנו שאין שם חיבור אמיתי בין הצוות. הכימיה בצוות הייתה חסרה, וזה בעיקר עקב צמצום הפרקים. הרבה סצנות שבסדרה המקורית חיברו וליקדו את הצוות פשוט לא הופיעו בגרסה של נטפליקס, וזה למה הצוות מרגיש פחות מגובש. בקושי ראינו אותם גם נלחמים ביחד רק השלישייה. אז מערכת היחסים של הצוות מינוס, מערכת היחסים של צוקו והדוד פלוס. לכן גם פרק 6 הוא בין האהובים עלינו. הסיפור עבר של צוקו והעלילה של האורך הכחולה היו ממש חלקים טובים. התוספת בפרק של אוגדה 41, שהם בעצם אנשי הספינה של צוקו שהיו אמורים להיות מוקרבים והוא הציל אותם, היא פשוט תוספת גאונית, ואנחנו מוכרחים לומר שממש אהבנו את זה. יחד עם הסצנה שבה הם מראים לו כבוד בספינה ובאמת מעריכים אותו על מה שהוא עשה עבורם. שפו, הסצנה הזו ממש עובדת טוב. דבר נוסף הוא מוכר הקרובים, הביאו לנו יותר ממנו וזה היה ממש מתבקש. לא רק שהבן אדם שעושה את הקול המקורי שלו באנימציה משחק אותו בלייב אקשן, אלא שזה גם באמת היה טוב. עכשיו, בנוגע לצוות אבטאר, האנג שקיבלנו הוא לא אותו האנג. האנג הזה יותר פסימי וכבוי, פחות האנג החייכן והלוטי שאנחנו מכירים בעונה הראשונה מהאנימציה. קטרה אמנם באמת הייתה הכי קרובה לדמות שלה, אבל גם איתה יש בעיות. בפרק האחרון נראה שנטפליקס ניסו לדחוף לנו שהנה קטרה היא מאסטר בזכות עצמה ולא צריכה שום גבר, וזה בסדר, היא באמת יוכל ללמוד לבד בלי מאסטר, אבל לא ראינו אותה מתאמנת, היא פשוט נהייתה מאסטר בכשפות מים בשנייה. גם עם סוקה אפשר היה להרגיש שהוא הרבה פחות הומוריסטי, פחות בדיחות יצאו ממנו, ואותי הרגיש כמו המבוגר האחראי. בנוסף, במהלך 8 הפרקים הוא כבר התאהב בשני בחורות שונות, וזה קרה יותר מדי דומה ויותר מדי מהר. פחות קנינו את ההתאהבות שלו ביואי בגלל מה שקרה עם סוקי, ובגלל שלא הרגיש לנו שעבר יותר מדי זמן. לדעתנו, הם בכללי היו צריכים לעשות 10 פרקים, או אפילו יותר, כי כמו שראיתם, הם לא הצליחו להכניס הרבה ב8 פרקים. כאילו ליטרלי אנג לא למד לקשף מים, והעניין הזה הוא סימן שאלה גדול, כי אם תהיה עונה שנייה, אנחנו נכנסים אליה עם אנג שיודע רק אלמנט אחד. שוב, זה לא שהם לא רצו לעשות יותר פרקים ויותר סצנות, פשוט לא היה להם תקציב ליותר, וזה בהחלט פגע בסדרה. פחות ראינו את אפה ומומו בגלל זה, ודרך אגב, הפעמים שכן ראינו אותם, דווקא היו מעולים, והיינו רוצים לראות אותם עוד, ועם יותר אינטראקציה בצוות. ואם מדברים על אינטראקציה, אז פחות הרגשנו אותה גם בתוך הצוות, בגלל הסיבות שאמרנו, וגם, כי השלושה התפצלו כמעט בכל פרק. הם אולי אמרו צוות אבטאר, אבל לאורך הסדרה כל דמות מהשלישייה הייתה לבד עם דמות אחרת. ולכן, בסוף שהם כן היו צריכים להילחם ביחד, זה לא היה נראה טוב, שלא נדבר על כך שגם בסוף כל אחד היה לבד. נציין שרוב הבעיות שלנו עם הסדרה לא באות בגלל המשחק של השחקנים, כמעט רובם באמת משחקים טוב עם הכתיבה שהביאו להם. לגבי המוזיקה, וואו, המוזיקה מהסדרה המקורית חזרה, ובעזרתה צפה לנו תחושת הנוסטלגיה מחדש. מבחינת אפקטים ונראות עולם, שפו, הסדרה באמת נראית איכותית, ורואים איך השקיעו בכל סט ואזור. הכשפויות נראות לרוב באמת טוב, במיוחד כשפות האש. אבל שוב, גם פה לפעמים התנועות נראות קצת מאולתרות, ולפעמים הדמות פשוט על אותו רקע שלא מתחלף ורואים בקלות שזה מסך ירוק. עכשיו, כן, הסדרה לדעתנו צריכה להמשיך לעונות 2 ו3, כי כבר לאורך העונה רמזו דברים להמשך, ונראה שיש להם רעיונות ומעניין לראות לאן זה יוביל. לא היינו רוצים לעצור אותם, והיינו רוצים לראות מה הם מתכננים הלאה. אחרי הכל זה אבטאר, והסיפור כן מעניין ומושך אותך, גם אם הוא מאוד שונה. הם הכניסו לסדרה גם דברים מהאגדה של קורה, כמו ערפל הנשמות העבודות, ודברים מהקומיקס, כמו האמא של הפרצופים, שזה היה כן מגניב. זה מראה לנו שהם לוקחים את הגרסה הזו באופן אחר לגמרי. אז האם אבטאר של נטפליקס שווה צפייה? התשובה היא כן. אם אתם מעריצי אבטאר מושבעים, נמליץ לכם לנסות לחוות את הסדרה ולגבש דעה אמיתית משלכם, כי הסדרה בהחלט יכולה להיות מענה עבורכם בהרבה מאוד חלקים. אל תיכנסו אליה בציפייה שהיא תחליף את המקור, כי זה פשוט לא יקרה. תיכנסו אליה בציפייה לראות גרסה מאוד שונה לסיפור הנוסטלגי שכולנו אוהבים. הצפייה בסדרה הזו גורמת לנו ללכת לצפות במקור שוב ולראות איך באמת עושים את זה מושלם, אבל לא הכל חייב להיות מושלם, ולכן הציון הסופי שאנחנו ניתן לסדרה הוא 6.7, שזה בסדר גמור. אנחנו רק מקווים שנטפליקס לא יקחו יותר מדי קשה את הביקורות, וכן ימשיכו לעונות הבאות עם הרעיונות שיש להם, כי נראה שכן יש להם ויז'ן מעניין בראש והיינו רוצים לראות את כולו. אז הגעתם עד לפה, תגיבו השטג אבטאר בתגובות, ואיזה פרק הכי אהבתם מהסדרה, נסמן לכולכם לב. אז בסדר גובלינים, אנחנו היינו גובלינגיק, וזה היה הסרטון שלנו היום, מקווים שנהנתם. תכתבו לנו בתגובות מה חשבתם על הסדרה, והאם אתם רוצים לראות עוד סרטונים עליה, וכמובן אם אהבתם תעשו לייק, ואם ממש אהבתם תעשו סאב.
ואם אתם רוצים להתעדכן על כל סרטון חדש שעולה בערוץ, פשוט תלחצו על הפעמון, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.